קפנית, מת אורגניקו. אז קפנית זה סוקולנט צמח אלים, מוכר בתור בשם אצ'יבריה. הוא צמח רב שנתי תדיר, משמש בתור צמח נוי בשל העלים הבשרניים, ויכולים להיות גם צבעוניים. הצמח גם עמיד ליובש, ויכול לגדול בתנאי אקלים, ים תיכוני, סוב-טרופי, ממוזג, טרופי, מדברי, או בתור צמח בית. גדל באזור עמידות לקור 9 פלוס, מה שהופר אותו לצמח מאוד חזק, לא בגלל ה-9 פלוס, אלא בגלל שהוא עומד בהרבה תנאים. צבע העלים יכול להיות במגוון צבעים, יכול להיות ירוק, כחול, סגול, אדום, צהוב, שחור או כתום, כמובן שיכול להיות יותר מצבע אחד. הצורה של העלים יכולה להיות אליפטית, או אפילו בצורת כף. עלה יכול להיות עלה סעיר, כמו כתיפה, יכול להיות קוץ בקצה העלה, החלק העליון מחודד, ועלה בשרני. צבע הפרחים יכול להיות כחול, סגול, צהוב או כתום. הפרחים גדלים על גבעולים יהודיים, פשוט שרק הם מיועדים בעצם לפרחים. מבחינת תנאי הגידול, אז קרקע מנוקזת היטב, אפשר להתחיל לגדל מזרעים, שתילים, איחורים של העלים או איחורים של הצמח, או צמחי בנות גם. האם כדאי להתחיל מאיחורים או בעצם מזרעים? אז על מנת לוודא צבע העלים, עדיף להתחיל מעלים, מאיחורי עלים, או מאיחורים של בעצם צמחי בת. גם להתחיל מזרעים זה יחסית קשה, לעומת איך שמתחילים בעצם מעלים, סליחה. חסרונות. אז קודקודי עלים מחודדים לפעמים, תלוי בזן, זה יכול להיות קצת מסוכן. מזיקים לצמח זה קנימות, חלזונות, עונה מומלצת מהאביב עד הסתיו, אך ניתן כל השנה. עונת גיזום גם כל השנה, זה בדרך כלל עמודי פריחה ועלים מתים. גודל הצמח הוא תלוי בצמח, הוא יכול להיות בין 15 עד 30 סנטימטר. קצב הגדילה הוא איטי, ותנאי השקיה האופטימליים זה השקיה מועטה. אפשר להשקיה בינונית, אך דורש ניקוז מים בצורה יותר מסיבית. אם האדמה היא לא כל כך נספגת כמו שצריך, תכון, המים לא נספגים בצורה תקינה, צריך לדעת שחייבים להפחית את כמות ההשקיה. תנאי האור יכולים להיות שמש מלאה או צל מלא, הצמח יכול לגדול במגוון תנאי תאורה, ואף יכול לגדול בתור צמח בית. אפשר לגדל אותו בחקלאות פיראטית, ואפשר לגדל את הצמח בבית, אבל לא לשכוח לתת לו מספיק אור על מנת שיגדל, וגם יברור טוב. מבחינת גידול בעציצים, אז אפשר לגדל אותו בעציץ, להקפיד על תערובת, אשר המים בעצם מחלחלים בצורה מהירה, ולעשות מספיק חורים בעציץ, כדי שהמים לא יישארו בעציץ. עונת פריחה היא לרוב בקיץ, ומבחינה הזאת, האם כדאי לגדל? אז מבחינה הזאת צמח קל לגידול, יש מגוון עצום של זנים בשלל צבעים, יש זנים עם עלים סעירים, זני קרבולת, שהכוונה הם נראים כמו קרבולת של תרנגולת, וצריך לדעת שהצמח לא דורש הרבה, והמגוון של הצבעים בעצם מוסיף הרבה לגינה, או לבית כמובן. אם אתם אוהבים את הצמח, אז אפשר לשקול לגדל נצחה או סוג של קפנית, זה קפנית צעירה. טוב, זה הכל מאורגניקו. אל תשכחו לבקר באתר, לעקוב אחרינו לערוץ היוטיוב. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב בהערות, וכמובן אני אשתדל לענות לכל השאלות. למעט זה, לעשות לייק לסרטון, וחוץ מזה, אם יש דברים ספציפיים, תמיד אפשר לפנות אלינו בפרטי, ואם תצטרכו עזרה ספציפית, כמובן אפשר